ערב טוב לכולם, ותודה באמת שבאתם. אני זוכרת את עצמי ילדה קטנה, בחוץ, חמסין, צפירה של יום השואה. מעבירה רגל על רגל, מעבירה משקל מרגל על רגל, חסרת סבלנות, מזיעה. ואז אני אומרת לאמא שלי שהייתה איתי, שזה לא הגיוני, שאי אפשר לזכור 6 מיליון בשתי דקות. אני חושבת שאמרתי 6 מיליון אז, הייתי קטנה. ואימא שלי נהנה בראש ככה לשלילה ואמרה, לא, דוצ'ינקה, דוצ'ינקה זה ברוסית ביתי, אי אפשר לזכור. אבל הסירנה, ככה היא קרא לזה, זה לא בשביל לזכור אחד אחד, זה בשביל לא לשכוח. אנחנו פה בין שתי צפירות. שתי צפירות שמחברות את השלטר בראש לשקע שבלב, סודקות אותו. זוכרים את יום השואה? את היום של זכר הגיבורים שנהרגו פה על אדמת מולדת, והנספים בפעולות טרור. שבין שני הימים האלה זה כמו חוצה ישראל, מקטע שחוצה עדות, מגזרים, אתם יודעים, אנשים שונים, מגוונים, ואלה שמציינים עצב קולקטיבי, אם אפשר להגיד ככה, ובינינו תמיד ורבים ורבים מדי, וגם היום הם פה, אלה שהיגון שלהם הוא פרטי, העצב עמוק, הזיכרונות לא צפים כי הם מעולם לא שקעו, וזה בלתי נתפס. אז תודה שבאתם, אנחנו מחבקים אתכם, זה ערב זיכרונות, זיכרונות שנעטפו במילים, בשירה, במנגינה, בסיפור, בתיאטרון. זו המורשת שתראו אנשים שכתבו, שהיו. ויש בה מן העבר, ויהיה בה היום גם מן התקווה ואולי הנחמה. אני אצטט את מאיר שלו, כי מה שהוא ביקש שעד לפני 3 שבועות, הפך לצוואה. הוא כתב ככה, כשם שאנו נטבעים בכוחו של הזיכרון להשתתף בכל יום ובכל אירוע שעברנו, כך אנחנו נטבעים בכוחה של התקווה להתכונן לכל יום ויום של עתידנו. אני מזמינה את צבי כניר, יושב ראש אגודת הסופרים והסופרות. אני רציתי להציג את עצמי, אחר כך קוראים לי ורדה אורוביץ, וזה בתוכנית. רציתי להישאר מסתורית. אני אציג אותה, הסופרת ורדה אורוביץ, יש לה רומן, ממואר, מאוד יפה, התנ"ך של אמא, נכון? כן. אני אהיה קצר כי אני עוד אחזור. ערב טוב ותודה רבה שטרחתם ובאתם לערב הזה, לערב המיוחד הזה. ולפני מספר שנים החלטתי שאין טעם שנעשה ונקיים ערב מיוחד ליום השואה והגבורה, וכעבור כמה ימים שוב ערב ליום הזיכרון לחללי מערכות ישראל. א', מכיוון שאפילו מבחינה לוגיסטית זה מכביד. אלה ערבים קשים, גם לארגן אותם, וגם להביא את האנשים, ולהביא אנשים 2 ו-3. וגם מכיוון שאני חושב, וחשבתי, ואני עדיין מאמין בזה, שיש איזשהו חוט שמחבר בין שני הימים האלה, שחבל לנתק אותו. בזמנו הצעתי, וגם שלחתי מכתבים, שאנחנו נקיים את יום הזיכרון לשואה ולגבורה, בינואר, כאשר מתקיים יום הזיכרון הבינלאומי לשואה. ואז יש איזשהו פסק זמן שנותן לאנשים שנפגעו גם בשואה וגם במלחמות ישראל, יש פסק זמן. אבל זה נדחה, כי אסור לפגוע באתוס של... אנחנו בכלל לא אוהבים לפגוע באתוסים, אתוס של מרד גטו ורשה. ומאז הדברים האלה סמוכים. עכשיו, אני באופן אישי, באופן מאוד אישי, לאו דווקא כסופר, מאוד חושב, ממש מאמין שצריך לחבר את שני הדברים האלה. קודם כל, הכרתי הרבה יוצאי שואה, שאיך שהגיעו לארץ, שלחו אותם, נהרגו, נפצעו קשה, והם בעצם, זה המשך של השואה באופן כללי. שנית, חלק גדול מהמשפחות, שנפגעו במלחמות הראשונות, לפחות עד מלחמת יום הכיפורים, כולל המשפחה שלי,
הם היו ניצולי שואה, שורדי שואה, לא חשוב איך שתקראו לזה, ונפילת הבן הפכה להיות להם שואה שנייה או המשך השואה שנמצאים בה. ולכן חשבתי שטוב שנעשה את הדברים האלה יחד. ואני רוצה קצת לחלוק איתכם את ההתרגשות שהייתה לי אתמול בערב. אני מבין המפגינים, ואתמול הייתי בכיכר קפלן, כן? כיכר קפלן, ומשפחות השכולות ארגנו מעגל של נרות, ואני לא זוכר, אולי מקרה אחד, ממש אחרי מלחמת יום הכיפורים, שהיה באוויר חשמל של התרגשות שאני לא נתקלתי בו. אנשים שעברו, ניגשו אלינו, חיבקו אותנו, הם הביאו לנו פרחים, הביאו לנו לשתות, צילמו אותנו, עמדנו כמו דוגמנים בעצם עם השלטים, ותפסתי שבעצם יש מצב שחלק גדול מהדור החדש, גם כי היו הרבה צעירים, לא יודע בכלל מה המשמעות של מלחמת יום הכיפורים, לא יודע איזה מסה של אסון נפלה פה על הציבור הישראלי. וכשאני התחלתי פה ושם לספר קצת, כולל הקשר עם השואה, אנשים בכו, ואני חייב לומר שהיה לי קשה מאוד, כי כבר קשה לי לעמוד 3 שעות בלי לזוז, אבל חזרתי עם מלא התרגשות, וזה גם מצדיק את מה שאנחנו עושים הערב. ואחרון אחרון, בימים האחרונים, הופעתי גם בזיכרון בסלון. אי אפשר לדבר על זיכרון בסלון שמתייחס לשואה ולהפסיק. אי אפשר. בעיקר מי שנפגע מאוד גם במלחמת יום כיפורים ומלחמות אחרות. ואני חושב שכל אחד פה מאיתנו, גם אם הוא ידבר על המלחמה הזו וגם אם ידבר על מלחמה אחרת, גם אם הוא נפגע בשואה כתוצאה מהשואה וגם אם נפגע באחת המלחמות, לא יכול לנתק את הדברים האלה יחד. אז אני קודם כל רוצה להודות לכל מי שנתן יד לעריכת הערב הזה, לקיומו, ולנירה המנכלית כמובן, ולאלה ולשחר ואנר שמצלם בפייסבוק לייב עכשיו, בכל הארץ רואים את הערב הזה, ואני מקווה שאנחנו נעבור ערב מאוד מרגש ומתאים לתקופה גם כן, דרך אגב, לא רק לתאריך הספציפי. תודה רבה. טוב, אז אני ורדה, דור שני לשואה, ואבא שלי היה ניצול שואה רדוף שדים, וניגן על מנדולינה. בין המיתרים הוא היה מוצא מפלט מזיכרונותיו, אבל כשהוא היה מנגן את פונר, הזיכרונות היו, הוא היה מוצא שם את הזיכרונות ממש, אלה שניסה, הוא ניסה להימלט מהן. אני מזמינה את מיכל ויינברג, הזמרת, אבי בנימין אשר על הפסנתר הנהדר, לפונר. כאן צומחים קברים השונאים אותם נטעו פה מעברים אל פונר דרכים יובילו דרך אין לחזור לבלי שוב הלך לו אבא ואימו האור שקט בני לי, מטמוני לי, אל נבכה בכאב, כי בין כה וכה בחיינו לא יבין אויב, גם הים גבולות וחוף לו, גם הכלא סייג וסוף לו, אינותינו זאת היא בלי גבולות, היא בלי גבולות. תור אביב בא אל ארצך, לנו סתיו אבל, אור גדול בכל זרוע וסביבנו לב. כבר הסתיו יזהיב צמא
נגבר, שקולה האם עומדת בנה ובונה. מי הוויליה הנכבלת כבר יישאו דחיים, זועפים קירי הקרח נישאים לים. תמוגר חשכת ימינו, אור גדול יזרח עלינו, בוא פרש עלי בנך קורא, בנך קורא. שטילר, שטילר, סקוולן קוולן, ונזין הרץ ארום, ביז דר טויר וט נתפלן, זיין מיר מוזן שטום. פרי נית קינציך סיז דיין שמייכל, יצפרון צפרת, זיין דם פרילינג זול דר סויינה, וי אין הרבסט אפלט. זול דר קבל זיך רויק פליסן, שטילר זי ונד הוף, mit dir Freiheit kommt der Tate, schlof schakit mein Schlof, vdi vilia aber freite, wie dir beime grin beneite, leucht schon Freiheitslicht, euch dein Gesicht, euch dein Gesicht. תודה למיכל. התפילות שלנו, אלוהים. הרי אתה כבר מכיר את כולם בעל פה. אתה בראת אותנו בכוחות עצמך, בראת את האדם ואת המדבר הזה ואת הערים ואת הירח. ובכל פעם אמרת כי טוב. אז לשם מה לי, אלוהי צבאות, להלל אותך שאתה עצמך עושה את זה הרבה יותר טוב מאיתנו. לא. אני לא אלל אותך. עדיף שאני אעשה את מה שאני טוב בו. אני אנסה להצחיק אותך. אני אספר לך סיפור מצחיק. שני ילדים שיחקו בסוסים ואבירים. האביר צעק, דיו, דיו, והסוס צנף. בערב, קשר האביר בחבל את הסוס לעמוד. קצה אחד הונח סביב העמוד, והקצה השני הונח בפיו של הסוס. ואז הלך האביר לביתו, אכל ארוחת ערב, ונרדם. הסוס המסכן נותר ברחוב ואיבב מפני שהיה כבר מאוחר וחשוך. איש אחד עבר ברחוב, ראה את הילד ואמר לו, ילד, כבר מאוחר, למה אתה לא הולך הביתה? בטח מחכים לך. אני לא יכול, מלמל הילד בעצב. אני קשור. אז למה שלא תפתח את הפה? החבל ינשור ואתה תוכל ללכת. נכון, אמר הילד בעצב, אבל אז כבר לעולם לא יהיה יותר סוס. אז,
אתה מבין את הפואנטה? אלוהים. לא. תראה, בדרך כלל לא נהוג להסביר בדיחות, אבל לכבודך אני אחרוג מהנוהג. ובכן, האביר זה אתה, כבודו, והסוס זה אנחנו, בני האדם. אתה שיחקת משחקים, ותוך כדי כך, כדי לבדר את עצמך, עשית מאיתנו בני אדם. רק שאנחנו לקחנו אותך מאוד ברצינות. תראה, השמש שוב זורחת, קרני הזהב הנוצצות מטל, הכחול העמוק של צילי הסלעים, ענן אדום תקוע בתוך רקיע מאפיר. בשבילנו זה ברצינות. אז אולי תעשה משהו שכל היופי הזה יגרום לעונג לעוד מישהו מלבדך? אני כבר לא מדבר עלינו, אנחנו כבר שייכים לזמן אחר, אבל הילדה, מה היא אשמה? תציל אותה. אתה עוד שומע אותי? אלוהים. זה היה השחקן רודיה קוזלובסקי, תודה, חרכת את הנפש. הוא עשה מונולוג מתוך אדם בן כלב של יורם קניוק. שמואל עצמון, מכירים? שמוליק עצמון כבר בן 93, עדיין בועט, צלול, יפה. ראינו אותו בכתבה ביום שישי, מי שראה. ניצול שואה, לוחם במלחמת העצמאות, שהקדיש את חייו פה לתיאטרון, הקים את היידיש פיל ועדיין משחק. ביתו ענת עצמון מוזמנת לבמה. זה המיקרופון שלי? כן. אוקיי, ערב טוב. נקרא קטע מהספר שאבא כתב בדעתי, התחיל בתחילת הקורונה וסיים לקראת סופה. הנה יש פה תמונה שלו. לצערי הוא לא יכול היה לבוא היום. אבל אני אצג אותו בכבוד ובאהבה גדולה. ואני אקרא קטע קטן מהספר, שבו בעצם הוא מספר על תחילת המלחמה אצלו בעיירה, בה הוא נולד בפולין, בעיירה בילגוראי. כל העולם הנהנתני נגמר כשפרצה המלחמה, והגיע עד לעיירתנו. אבי רץ אל בית הכנסת שהיה בבניין, בבית הספר, כדי להציל את ספר התורה, והוא הביא אותו הביתה והכביא אותו בחדר השינה. בהפצצה הראשונה שנפלה בבילגוראי, הבית שלנו קרס. זה היה ביום שישי, השמיני בספטמבר 1939, בשעה 10 בבוקר. חברי חיימקה ברגנפרוינד, ואנוכי ספגנו את רוחות המלחמה ואת חוסר היציבות שבאוויר, אז החלטנו לבנות אווירון ולשחק בחיילים. עשינו את זה בחצר הגדולה של הבית. לבניית המטוס השתמשנו בארגזים ריקים ואביזרים שמצאנו במחסן הגדול שנמצא בחצר. היה זה לצהריים, כשלפתע המשרתת שלנו, מרישה, מתפרצת לבית וצורחת בקולי קולות לעבר אמי. גברת וירצר, גברת וירצר, בואי החוצה. תראי, תראי את הציפורים הגדולות שעפות באוויר. תראי, תראי את הציפורים הענקיות. באותו רגע חתכו את האוויר הפצצות הראשונות בבילגוראי. קריאותיה הצילו אותה ואותנו. חיים וחברי ואני הועפנו מעוצמת הפצצה כ-100 מטר באוויר, ולמזלנו צנחנו אל תוך ערמת מספו באסם שהיה שם, וכך ניצלו חיינו. מן הבית שספג פגיעה ישירה מאותן ציפורים של מתכת, נותר רק חדר השינה. כל הבית וגם סניף הבנק הסמוך שאבא ניהל הפכו לאיי חורבות.
חיים כחברי הסתתר מוכה אלם ליד הכניסה למחסן, ואז הופיע אביו בריצה בהולה, ובמקום לחבק את בנו, הפליא בו את מכותיו וצעק, איך אתה רץ למקום שמפציצים בו? כן. בין רגע נותרנו ללא בית, ללא רכוש. אנשים רבים באו לראות את הנס של המשפחה שנותרה שלמה כשכל ביתה נהרס. ענת שרה לנו, את יכולה להציג את השיר, ביידיש כמובן. השיר במיקרופון הזה. אני הולכת, וואו, אני מקווה שאתם רואים את המילים. בעברית זה נקרא תחת זיו כוכבי שמיים, אני אשיר את זה ביידיש. אני רוצה שפשוט תראו את המילים, כי את המילים כתב אברהם צוצקיבר. זה פשוט אחד השירים המרגשים והיפים שאני זכיתי לקרוא בחיי. אני אשיר את זה ביידיש. אני זכיתי לשיר את זה גם לפניו, וזה מאוד מרגש אותי. Unter deine weiße Stirn schreckt zu mir dein weiße Hand. Meine Wörter sehnen Tränen, willen Ruhe in dein Hand. Sei es Winkel, sei er dunkel, in mein Keller dicken Blick, in Chob Gurnit kein Winkel. Sei zu schenken dir zurück, in Chobgunit kein Winkel, sei zu schenken dir zurück. In ich will doch Gott getreue, dir vertreuen mein Vermeid, weil es brennt in mir a fire, in fire, meine Tag. Nur in Keller, in Lecher, wohnt die mörderische Ruh. Läuf ich Hecher, über Dächer, und ich such, wo bist du, wo? Läuf ich Hecher, über Becher, und ich such, wo bist du, wo? Nehmen Jugend mich, Mischune, Treppen, Häufen, in Gewäun. Häng ich an geplatztes Trune, und ich sing zu dir azoi. Unter deinem weißen Stern streckt zu mir dein weißer Hand. Meine Wörter sehnen Tränen, willen ruhen in dein Hand. Meine Wörter sehnen Tränen, willen ruhen in dein Hand. ענת, תודה, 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 ודרישת שלום לאביך. ובהצלחה עם הספר. תודה, מרגשת. רודיה קוזלובסקי, השחקן שלנו היום, עושה בימים אלה סיבוב הופעות בארץ עם מונודרמה של דמות לא כל כך מוכרת. אני ככה אתמצת. מדובר ברב פרופסור, רב רפורמי, שחי במחצית השנייה של המאה הקודמת בשם אברהם יהושע אשל. דמות לא מוכרת, אבל רבת משמעות. לא, לא רבים מכירים. או. יהושע אשל, הרב, היה ידיד קרוב של מרטין לותר קינג בארצות הברית, והיה פעיל חברתי בתנועה לזכויות אזרח בארצות הברית. הוא נולד בוורשה. ב-1927, כשהוא עמד לקבל אדמורות בוורשה, הוא שבר את הכלים ונסע לברלין ללמוד אומנות, פילוסופיה.
רודיה עושה מונולוג מתוך המונודרמה ליל הסדר של אשל. אוי, הקונצרטים של ברלין. והיה קונצרט אחד, הנס היה זה שהשיג לנו כרטיסים. ארבעה כרטיסים, שורה מספר 5. עד היום אני זוכר בדיוק איפה כל אחד ישב. כאן ישב אלפרד, כאן ישבה גרטרוד, וכאן, ממש לצידי ישב הנס. הנס, מה אני אספר לכם על הנס? הנס נולד בברלין, אבל מכל בחינה אחרת הוא כמו נפש תאומה שלי. גרטרוד תמיד אומרת, בכל מקום שבו רואים את השל, רואים גם את האנס. וזה באמת נכון. ואנחנו יושבים לנו ככה, צוחקים, ופתאום מתחיל גל של התלחשויות באולם, ואלפרד אומר, מה שמגיעה? וברלין בכל רגע אתה רואה איזה סלבריטי. והאנס הוא מושך ככה עם הכתפיים. הוא אוהב למשוך עם הכתפיים ככה, האנס. ומתחיל גל של התלחשויות, ואני מסתכל לכניסה, וכשאני רואה מי נכנס, אני קופה במקום. כי זה הקאנצלר החדש. הקאנצלר שנבחר לפני כמה חודשים, וכל האולם מתחיל לצעוק, הייל היטלר! הייל היטלר! ולמחוא כפיים, ואני מסתכל מסביב, ואני רואה שגם הם, גם החברים שלי, הם מוחאים כפיים. גרטרוד בהתלהבות, ואלפרד והנס בנימוס מאופק, כי הם אמנם לא הצביעו היטלר בבחירות, אבל הוא ראש ממשלה שלהם. ואדם תרבותי מוחא כפיים לראש הממשלה התרבותי שלו, שהולך לקונצרטים, כמוהו. ואני אומר להנס, הנס, מה אתה עושה? אבל הוא רק מושך בכתפיים, כמו תמיד. כאילו אין שום דבר רע בשב, סתם לשבת, למחוא כפיים לאדולף היטלר. ואני מרגיש איך הרגליים שלי רועדות מרוב זעם, מרוב חוסר אונים, מרוב עלבון, ולפני שהראש שלי מבין מה הן עושות, הרגליים שלי מושכות אותי החוצה, ואני מפלס לי את הדרך בין שורות ההמון, שעדיין מוחא כפיים, ואני פורץ את הדלת החוצה, ואני יוצא לפרידריכשטראסה, שנראה פתאום הרבה הרבה פחות זוהר מקודם, ואני כולי... אני כולי מלא זעם, ועל מי אני זועם בעצם? לא על היטלר, שאלוהים יודע עוד כמה זוועות הוא יחולל בעולם, אלא על הנס. על הנס, על כל ההנסים בעולם, שמושכים כתפיים ומוחאים כפיים, במקום לצאת נגד הרוע והגזענות. ואני מרגיש שלא יכול להיות שהרחוב ימשיך כך, שאני חייב לעשות משהו, שאני חייב לנטץ את האדישות, ולפני שאני מבין מה אני עושה, אני תופס איזה חתיכת אבן מצידי הכביש, ואני מתקרב לאיזה חנות גדולה כזאת, עם שלט בכתב גותי יפה כזה, אין כניסה ליהודים, ורגע לפני שאני זורק את האבן ומנפץ את הכל, אני רואה את הדמות שלי משתקפת בזגוגית, ואני קופה במקום. וכשאני רואה את ההשתקפות שלי, לרגע אני לא בטוח אם מי שאני כועס עליו זה על הנס או עליי עצמי. הבעל שם טוב אמר, כל רוע שנמצא מולך קיים גם בתוכך. ושם בפרידריכשטראסה אני מבין פתאום למה הוא מתכוון. ושאם היטלר היה שונא רק כהי אור, יפנים, צוענים ולא יהודים, אולי גם אני עדיין הייתי יושב באולם קונצרטים, מוחא כפיים ומושך בכתפיים, כמו כולם. תודה רבה רבה. והשאלה היא לא להיות או לא להיות, אלא איך להיות. אני מזמינה את הסופר יוסי סוכרי. זה המיקרופון. סליחה. בסדר? טוב.
יוסי סוכרי, אתם מכירים, אנחנו מכירים, ב-2013 כתב ספר, אחד מששת או שבעת ספריך, שבעת ספריך, ספר שעשה לא מעט רעש בארץ, בעולם, בשם בנגזי ברגן בלזן, על שואת יהודי לוב. ספר של עמו רוצת עם עובד, זכה בפרסים, עובד למחזה בארצות הברית, ספר שפותח צוהר, יותר... לא, נתתם לי פרס פה. גם פה. פרס ברנר. יותר מצוהר, בעלילה מאוד ריאליסטית, סוחפת, שהגיבורה שלו היא סילבנה חג'אג' מבנגזי שבלוב, בחורה צעירה, שיחד עם משפחתה עוברת תלאות השואה, כשהמשפחה מטלטלת מבנגזי לטריפולי, ועושה משם מסע תלאות עד ברגן בלזן, ועד לשחרור ממחנה הריכוז, משפחה מכובדת. יוסי, אנחנו נדבר. בשמחה. זה סיפור של סבתך, או סבתא רבא, סילבנה חג'אג', מבריקה, יפת תואר חזקה. איך היא הגיעה, מה העניין האזרחות הבריטית שהייתה להם, שהייתה באוחריהם בעצם? אוקיי, קודם כל תגיד לי כמה זמן יש לי כל תשובה, ואז אני יכול... אתה יכול לזרום. כן, אני יכול לדבר על זה 5 שנים. בבקשה, בוא נתחיל. תראה, בלוב יש 2 מחוזות גדולים, בזמנו היו לפחות 2 מחוזות גדולים, המחוז האחד זה טריפוליטנה, שהבירה שלו היא טריפולי, טריפולי, טריפוליס, אגד של 3 ערים, המחוז השני קירינייקה שהבירה שלו היא בנגזי. בנקודה מסוימת האפר קלאס של יהדות לוב, בנגזי כרגע אני מדבר, הגברים ירדו מצרימה על מנת לעשות עסקים במצרים. ולאחר שהם חזרו ממצרים, שנשלטה באותה עת על ידי הבריטים, הם קיבלו אזרחות בריטית. עכשיו אנחנו חיים בעידן שכל אחד מחפש אזרחות זרה, את יודעת. והם זכו באזרחות הזרה, אלא שלדאבון הלב, האזרחות הזאת, במקום שהיא תופיע אותם לאיזה מין חירות וחופש, הובילה אותם בסופו של דבר אל פתחו של הגיהנום של ברגן בלזן. ואתה שואל את עצמך למה הגרמנים, למה הנאצים יותר נכון, היו צריכים לקחת קבוצה של יהודים ממדבר סהרה בלוב, 45 מעלות בצ'ילי דיי, עד ברגן בלזן בחורף מינוס 20 מעלות, לעבור דרך איטליה, מסע של 2.5 בערך זה היה, עם מקומות באמצע, עם תלאות שאי אפשר בכלל להסביר אותם, אנשים התאבדו בדרך וזה, לא עמדו בזה, במיוחד הגברים לא עמדו בזה, ולתוך הוואקום הזה צמחה סילבנה חג'אג', שהייתה בת הפנוקים, אבל, והייתה בת השירים, והמציאות כפתה אליה לחיות פתאום, להיות מנהיגה של קבוצה שהגברים, שעל פיהם נשק דבר, בלוב מתמוטטים אחד אחרי השני, והיא צריכה להניג את הקבוצה הזו, והם, הגרמנים, לא, היו יכולים הרי לראות בהם, הם ירו למשל בבנות דודות, דודות התאומות של אמא שלי, בנות 8, מטווח של 3 מטרים, והם ירו בהם בטווח של כמה מטרים, ופוצצו את הגולגולות שלהם, אבל הם החליטו לקחת את הקבוצה הזאת לשם, משום שהם סברו שהם יוכלו להמיר אותם בשבועים שלהם בעתיד, מפאת העובדה שיש להם אזרחות בריטית. דהיינו, אם יהיו שבועים גרמנים אצל בנות הברית, אי אפשר להתייחס אל האנשים האלה כשבועים ולהחליף אותם. עכשיו, אתה מתאר שם זוועות, היא ילדה צעירה, שצבע עורה גם כאה, יחסית, והיא פוגשת שם במחנה, הולנדים, הולנדיות, יודעות, אחת מהן, רבקה רייס, נכון. חברת נפש, שהפכה למשענת שלה, נפשית, ויום אחד יש שם קטע באמת, זה סיפור ששמעת ממנה, כל הסיפורים, שהן נתפסות, שהן מעבירות לילה יחד, לילה של חום נפשי ושיחות נפש, וכל מה שקורה זה באמת הייתה משענת וכתף לה, ואז קורה מה שקורה, הן נתפסות, ומצווים אליהם חייל נאצי או קאפו הולנדי, כעונש לבחור מי תחיה ומי תמות. שמעת את הסיפור הזה? כן. מה שקרה זה שהם הגיעו לשם, לא יודע אם אנשים יודעים את זה, אבל יהודי הולנד הם אנשים, הם יהודים שהכלסו את ברגן בלזן. הרבה מיהודי הולנד נלקחו לברגן בלזן, ולא לטרבלינקה או לאושוויץ לאגר איינס, או למיידנק, או לטרזינשטט, או למקומות אחרים. וכאשר היהודים הלובים מגיעים לשם, אותה סילבנה חג'אג', שהיא דוברת איטלקית רעותה גם, כי אנחנו היינו קולוניה איטלקית, וגדלנו בתוך התרבות האיטלקית, עד היום יש קהילה מאוד מסגשגת של יהודי לוב באיטליה. והיא פוגשת שם את רבקה רייס, אותה יהודיה הולנדית מדהימה, ורבקה רייס פורסת אליה את חסותה, מפאת העובדה שצדעת להגיע מאפריקה פתאום לאירופה, היא לא מכירה, לא יודעת מה זה מזג אוויר, הלנדסקייפ, השלג, הם בחיים, אין דבר כזה שלג בלוב. והן הופכות להיות חברות, וההורים של רבקה רייס נרצחו על ידי הנאצים,
והן הופכות להיות ממש אחיות. אותה היו שתי בנות, בחורות צעירות בנות 23, מאוד מאוד יפות ומאוד מאוד חכמות, והנפש שלהן נקשרת אחת בשנייה. אפילו בספר יש איזה שם קטע שזה ממש נושק לסיפור רומנטי קצת, סיפור אהבה בין שתיהן, לפחות יש שם איזה אירוע אירוטי כזה. בשלב מסוים, מה שבניגוד לדימוי הרווח והסטריאוטיפ של הגרמנים, הם תמיד הכל אלס אין אורדנונג, והכל נכון, והכל מסודר, והכל פונקט, כשהמלחמה מתחילה ב-44, כשהם מתחילים להפסיד את המלחמה, בברגן בלזן מתחילה להתחולל אנדרלמוסיה. וחלק מהביטוי של האנדרלמוסיה זה טיפוס, שמתחיל להתרחש במחלה מאוד מאוד פרובלמטית, והם מבינים שאם אתה שותה מים שהם לא מים נקיים, אז תעלו להידבק בזה. ואז סילבנה חג'אג' ורבקה רייס מתקסות עצה יחד, והן שוקלות איך להשיג מים נקיים, שלמד שהן לא תסתכנה, וגם שאותם יהודים שהם מכירים לא יאכלו בטיפוס. ואז הן נכנסות לסגל, לחדר סגל של מחליטות באומץ מטורף, או בטירוף הדעת, או באומץ, אתה כבר לא יכול לדעת, הרי מדובר בסיטואציה שהיא אולטרה רדיקלית, מחליטות לגנוב מים מהסגל של הנאצים. ולמגינת ליבן תופס אותן קצין אס-אס, ואומר להם, תראו, אתם גנבתם עכשיו מים מתוקים, אני לא ארוג את שתיכן, אני רק ארוג אחת מכן, אבל אני לא אחליט את מי אני ארוג, אתן תחלטנה. ואז הוא מכניס אותן לתוך חדר, ואומר שלהם שיש להם 5 דקות להחליט מי מהן תמות. והוא דופק בדלת, 5 מינוטן, 4 מינוטן, 3 מינוטן, כלומר 5 דקות, 4 דקות, 3 דקות, והם בתוך החדר. עכשיו רבקה אומרת לה, תראי, הם רצחו במילא את ההורים שלי מהולנד, אני לבד, אין לי מה לחיות, בואי נציל אותך, את צריכה לדאוג, את צריכה לדאוג לכל הקהילה שלך, כי את המנהיגה שלהם. סילבנה אומרת לה, רגע, אבל את הצלת את חיי פה, את בזכותך אני בכלל בחיים, את המלאך השומר שלי, בוא נגיד שירגו אותי. בנקודה מסוימת פתאום זה מתחלף, שהוא כבר דופק 2 דקות או משהו כזה, ופתאום סילבנה חג'אג' אומרת, רגע, ניצת בה איזה מין רצון אחרון, קמאי כזה, הכי טבעי שיש, לחיות, וכנראה גם ברבקה. וסילבנה אומרת, רגע, אם רבקה אומרת לי את זה, היא מכירה את אורחות המחשבה של של הנאצים. אז אם הנאצים אומרים לנו שהם יהרגו את מי שאנחנו נחליט, אותו נאצי, אז הוא יהרוג את השנייה דווקא. ואז היא מתחיל איזה מין mind games מטורף כזה בין שתיהן, בסופו של דבר הן יוצאות החוצה והנאצי יורק ברבקה רייס. בתור ילד, ילד שבא מלוב, זאת אומרת, משפחה לאומית, כן. שמעת סיפורי שואה בבית? קודם כל, אם היית אומרת לסבתא ששמענו מלוב, הייתה אומרת לך בנגזי. תעשי לי טובה, בנגזי. זה היררכיה. היררכיה ברורה. כי סבתא שלי הייתה אומרת, יום אחד היה לי חבר טריפוליטאי. אז היא אומרת לי, מה אתה חבר של הטריפוליטאים? אמרתי לו, מה זאת אומרת, הוא כמונו. אז מה יש לך נגד טריפוליטאים? הם כמונו, כלוב. אז היא אומרת לי, האיטלקית שלהם לא תקנית. גם בוורשה, אגב, גם אצל ניצולי שואה יש היררכיה בין אריסטוקרטים לעמך פשוט מהשטייטל, והמלחמה לכאורה שאמורה לעשות חריש וליישר קווים לא הצליחה להוריד מהטריבונות את האצילים. לא. אני רוצה לשאול אותך, אתה סיפרת למנהל בית הספר, נכון. בתור ילד, סבתא שלי ניצולת שואה. עכשיו, אנחנו כולנו גדלנו על האתוס ששואה היא חלק או נחלה או חלקה או מה של יהדות אירופה. איך התייחסו לסיפור הזה שלך? תראה, אני בגיל 9, ההורים שלי עברו לצפון תל אביב. וכשאני הגעתי לצפון תל אביב בגיל 9, אני נולדתי ב-59, דהיינו זה היה ב-68. כשאני הגעתי לצפון תל אביב, זה היה מקום מאוד הומוגני מבחינת הרכב האוכלוסין, זאת אומרת, זה הייתה יהדות אירופאית, מידל אפר קלאס, אפילו אולי אפר קלאס, ואנחנו היינו משפחה צפון אפריקאית היחידה בשכונה, היו כמה משפחות עיראקיות. והם הכירו את אמא שלי ואת סבתא שלי. אמא שלי וסבתא שלי, ההפרש ביניהם זה 15 שנה, הם היו באות לבית ספר לבושות כמו זמרות לבנוניות כאלה, את יודעת, הכל כזה צבעוני. מביאות לך אוכל? אוכל? מביאות לי אוכל בצהריים, כאילו לא אכלתי כבר 3 דקות, מה יקרה? ואז הם כמובן הכירו אותם, והם ידעו שהם לא באו מאירופה. וביום הזיכרון לשואה והגבורה, כשהגענו, הם שאלו אותי, המורה אמרה, מי מהתלמידים כאן ההורים שלו עברו את השואה? אז אני גם הצבעתי. אז היא אמרה לי שזה לא נכון. אז היא אמרה לי שרק היהודים האשכנזים עברו את השואה, ואני לא האמנתי לה, זאת אומרת, לא שלא האמנתי לה, הייתי עמום כזה, זאת אומרת, אמרתי, רגע, סבתא שלי ואימא שלי מוליכות אותי בכחש, הרי אימא שלי כל הזמן אומרת, הטדסקי, כאילו הטדסקי זה חיילים גרמנים באיטלקית, הם באים וזה. הלכתי למנהל, באתי למנהל, אמרתי לו, תשמע, אימא שלי וסבתא שלי אומרות שהם עברו את השואה, הם היו במחנות ריכוז, הם היו זה, והמורה אמרה שלא היינו. אז הוא אמר לי,
הוא לא אמר לי בצורה שלילית, הוא לא אדם שלילי, הוא אמר לו, לא אמר לי בצורה, לא בצורה פטרונית כזאת. כן, בחמלה הוא אמר לי, תשמע, רק היהודים האירופאים היו בשואה, אתם לא הייתם בשואה. עכשיו, תחשבי מה זה שילד בן 9. מותר לך לדמיין, הוא הוסיף. כן, לא, כן, זה משהו אחר כבר. אתה יכול לחשוב על זה שהייתם, או משהו בסגנון הזה. עכשיו, תחשבי מה זה ילד בן 9. אני לא יודע אם אתם מכירים פה את צפון תל אביב, אני גרתי בחוף כלי, והבית ספר זה בר כוכבה, זה בערך איזה, ללכת איזה 20 דקות בערך. כל הנראית הסולד כזה. ואני, יש מצד אחד אמא שלי וסבתא שלי שבאות מפרדס קאט, שזה כאילו מעבר להרי החודש, שעוברות לצפון תל אביב, שזה כאילו מרכז העולם, פרדס קאט, גם הכלבים נסו שם סכינים, פתאום אתה מגיע למקום, פתאום אתה מגיע למקום שהוא כזה ישראל הראשונה, הכי בולטת שיש וזה, הדמויות האוטוריטטיביות המנהל, והן צודקות, מאיפה סבתא שלי ואמא שלי מבינות. שנתיים וחצי, הייתי משוכנע שאמא שלי וסבתא שלי הוליכו אותי בכחש, ומי שצודק זה המורה והמנהל. וכך, זה הפתיחת היחסים שלי עם מערכת החינוך הישראלית. עכשיו, אני לא מאשים אותם, כי אצלנו במשפחה אסור להתלונן באופן עקרוני, ואין תרוניות. אין תרוניות, והסיבה שהצלחתי בחיים, אני חושב, זה בגלל העובדה שאמא שלי אמרה, גם אם נמות, לא, אין תרוניות, אסור להתלונן העולם, רק להתאמץ ולעבוד. כל לא פולני. לא, פולני. תגיד, אני שואלת, פיצויים היו? כן, כן, ברור, ברור. היה סיפור עם הקטע, זה אתה סיפור של נס או משהו אקראי, שהם קיבלו שילומים וסרבו. לא, אני אגיד לך את הסיפור, זה סיפור לא אקראי, בכלל סיפור מאוד מעניין. במסגרת זה שכתבתי את בן גזי ברגן בלזן, שצריך להודות לי, אשתי שסבלה אותי 3.5 שנים. אגב, בטח הרבה אנשים מכירים פה את סבא שלה, זה לובה אליאב, היא הנכדה של לובה אליאב. אז כשכתבתי את הספר הזה, עשיתי תחקיר מאוד עמוק. ובמהלך התחקיר גיליתי דבר אחד מאוד פרובלמטי, קשה לי אפילו לדבר על זה, אבל היה ויכוח בישראל, ויודעים את זה כולם, יותר טוב מני אנשים פה, היה דיבייט בישראל, האם לקבל שילומים מגרמניה או לא. בן גוריון אמר, בשום פנים, בגין אמר, בשום פנים ואופן לא ניגע בכסף גרמני. אין דבר כזה, כסף גרמני זה מזהם. בן גוריון אמר, ניקח גם ניקח, ככה נבנה את המדינה. בסופו של דבר, בן גוריון היה שליט, לקחנו את הכסף. אז הוא מינה את נחום גולדמן, שהיה יושב ראש הפדרציה הלאומית היהודית העולמית, לשאת ולתת עם אדנאור. אדנאור היה הקאנצלר של מערב גרמניה, כי אז עוד לא הייתה גרמניה אחת, לצאת ולתת על השלומים. ואז פנו אל נחום גולדמן קבוצה של יהודים לובים, שעברו את השואה באופן מאוד מז'ורי, וחלק מהמשפחה שלהם נספג בבירנבך ריס, במטהאוזן, בברגן בלזן, בג'אדו, שזה מחנה ריכוז בתוך לוב שהנאצים הקימו. ונחום גולדמן אמר להם, אתם רק רוצים לתפוס טרמפ, המקום היחיד שראיתם גרמנים זה בראש שלכם, לא תקבלו כלום. והם פנו ישירות לאדנאור, כלומר הפכו, הם עקפו את הסמכות הציונית, אדנאור אמר לבן גוריון, הם יקבלו. מאותו רגע קיבלו פיצוי מי שבאמת היה במתוך מחנות ריכוז, ביניהם אמא שלי שקיבלה מההתחלה רנטה וזה, ובשלב יותר מאוחר, אני חושב שהספר שלי גם תרם לזה, שהפכה, זאת אומרת, זה נכנס לתוך התודעה הקולקטיבית הישראלית, שיהודי לוב עברו את השואה, ואז כבר אנשים התחילו לקבל פיצויים. עוד שתי שאלות, אנחנו באמת נצטרך לסיים. אני אשאל אותך, יש בספר מקרה אונס קשה מאוד שעוברת הילדה בת ה-13 שהיא סבתה, אתה שמעת את זה מאמך? אני יכול לא להתייחס לזה? אז אנחנו... לא, אני אגיד לך למה, כי תראה, אני אגיד לך מה קרה עם הספר. היא לא בת 13, בת 20 ממש. במחנה. כשאני כתבתי את הספר, היו שם כמה קטעים שהם היו קשים מאוד, ואני אמרתי לאשתי, תגידי לי, אשתי אמרה לי, אל תכניס, היא קוראת ראשונה של הספרים שלי. אל תכניס, היא אמרה לי, אל תכניס את זה לספר. וחשבתי וחשבתי וחשבתי, ואמרתי לה, תשמעי, אני מאוד אוהב אותך, אבל את האמת אני אוהב יותר. ואז כתבתי את זה, ואז התייעצתי עם מוקי רון, שהוא היה עורך שלי, בעם עובד, ומוקי אמר לי, תלך על זה. אז כתבתי את הכל. אבל אני נפשית לא מסוגל לדבר על זה. אוקיי. היו אנשים מלוב ששמרו ככספת את הסיפור בתוכם, ואתה בעצם הספר שלך... ברור. פתח שדים ותיבות וכל זה? מלא. קיבלת תגובות? קיבלתי... את לא מתארת לעצמך כמה תגובות. סליחה, באיזה שנה יצא הספר? 1913. לא, הספר... 2013. 10 שנים. כן, תראי, בעקבות הספר הזה היה לה מחזה בברודווי, על פי הספר הזה, בן גזי ברגן בלזן, בתיאטרון למאמה,
ואני נסעתי הרצאות באוניברסיטאות המרכזיות בארצות הברית בעקבות הספר הזה שהוא יצא באנגלית, ואני יכול להגיד לך מה היה, היו לי אינסוף אירועים, אבל אני לא אכנס לזה, אני אגיד לך אירוע אחד שהיה מבחינתי אירוע מכונן. נתתי הרצאה ב-UCSD, University California, San Diego, על הספר, על שעת יהודי לוב. אחד הדברים שהדהים אותי, דרך אגב, זה שכל האוניברסיטאות האלה באמריקה שנתתי, שהיו פרופסורים להיסטוריה, בשם, הם יותר הכירו את העובדה שהייתה שעת יהודי לוב מאשר בישראל, שזה דבר מטורף שאתה חושב על זה. ושנתתי את ההרצאה שם, אז הם שאלו אותי אם אני יכול לתת גם הרצאה נוספת פרו בונו בבית הכנסת של סן דיאגו. אמרתי שבכיף, בכיף, אבל אמרתי שאני נאתר לזה, וזה לא בכיף. נכון, ואז בהרצאה שנתתי, בסוף ההרצאה, עמדה שם אישה שנקשה עליי, הייתה בת 86, היא אמרה לי שהיא יהודייה מלוב, שהיא נסעה, היא הגרה כמו הרבה יהודים מלוב לאיטליה ולא לישראל, היא מעולם לא הייתה בישראל, והכירה גבר אמריקאי שהיא נסעה לו, לקח אותה לגור בקליפורניה, ואז היא אמרה לי, תשמע, יש לי איזה כמה שבועות לחיות, יש לי סרט גרורות בכל הגוף, אני הולכת למות, ואני הייתי בז'אדו והייתי מחנות ריכוז, המשוואים שלי הייתה ברגן בלזן, ואני רוצה להגיד לך שזה שסיפרת את הסיפור שלנו לעולם, נותן לי עכשיו את האפשרות למות בשקט. ובנימה הזאת, אל תקום עוד, ממש השורות האחרונות של הספר, מגיע כתב של ה-BBC, למחנה ביום השחרור של האסירים, מה שקורה לסילבנה הוא כזה, היא שומעת את שירת התקווה. הם מכירים את ההמנון הישראלי, הוא אומר לה, והיא לא יכולה לשיר, היא גמורה. ואז קורה הדבר הזה. היא ראתה מאות אסירים, לבושים עדיין בבגדי המחנה, שהתקהלו מסביב לרב לבוש שחורים, שהזכיר לה את הרבנים שהיא הכירה בבנגזי. היא הבחינה גם בעיתונאי הבריטי, שהחזיק מכשיר שדבם במקצת למכשירי ההקלטה שראתה פעם אצל קצין איטלקי. האסירים לא המתינו להוראה, וכמו על פי אות נסתר, פתחו את פיהם, ובמאמץ עליון פצחו בשירת התקווה. אף על פי שהכירה את המילים על בוריין, לא הייתה מסוגלת לשיר עמם. רק כשהבינה ששירתם קרבה לקיצה, היא הצטרפה אליה, מדגישה בכל כוחה את מבטאה הערבי, למען ידעו הכל, גם מי הייתה שם, יחד איתם. יוסי, תודה. לא תודה לך. רבה. רוני סומק, המשורר. המשורר רוני סומק, בבקשה. שבאמת הוא לא רק תבנית נוף שיריו, הרבים, תבנית נוף מולדת, אני רואה בהם מפת דרכים של ממש לישראל. רוני כותב, החומרים הם עשויים שירה והם החיים, פשוט החיים. הוא יקרא לנו את השיר מסמרים, אבל כמה מילים לפני, תודה רוני שבאת. ערב טוב לכולם, יוסי, ריגשת מאוד. מי שלא מכיר את הספר הזה וגם ספרים אחרים של יוסי סוכרי, אז אני מאוד ממליץ, ואני לא ממליץ סדרתי. אני מבקש לקרוא שיר שנקרא מסמרים, אבל יש סיפור קטן. בגלל פציעה קלה שהייתה לי בצבא, שלחו אותי לסנדלר שהתפור לי נעל. הגעתי לסנדלר בתחנה מרכזית בתל אביב, והוא יושב ויש לו אסיסטנט שעוזר לו, ומדי פעם הוא אומר לו, תן לי היטלר, תן לי שני מנגלה. עכשיו הוא מחזיק פטיש, והשני מביא לו מנגלה, מביא לו אייכמן. די נבהלתי ואמרתי לו, מה זה? והוא אמר לי, אני הייתי הסנדלר של גדולי הנאצים, ואני תפרתי להם נעליים. שאלתי אותו, אתה החזקת פטיש, למה לא הרקת אותם? ואז הוא אומר לי, כל נאצי שתפרתי לו נעל, הצלתי כפר, כי הוא בעצם לקח מהם ידיעות. אגב, שהמלחמה נגמרת, מטיסים אותו למשפטי הנאצים, ונכנסים 39 נאצים לכלא שלא הייתה שום הוכחה לגביהם, כי הוא אמר להם, תורידו נעל, יש לך צלקת ליד הבוהן או משהו כזה. הסיפור שלו מופיע גם ביד ושם, שמו יצחק זוהר, ו... בשבוע שהוא מת כתבתי שיר שקראתי לו מסמרים.
כדי להרוויח את חייו במלחמה ההיא, הוא תפר לקציני אס-אס את המגפיים שבעטו בו. תראה, הראה לי פעם את ידיו וחשבתי שרצה שאתפעל מהאור הקשוח של בעל מלאכה. תראה, הוא כמעט בכה, עם האצבעות האלה הייתי חונק אותם, אבל כל מגף שתפרתי הציל לי אח. מאז לא הפסיק להקות בפטישים, ואם היו נותנים לו כיסא באקדמיה ללשון, למסמרים היו שמות כמו היטלר, אייכמן או מנגלה. כך היה גובר תענוגו בריצוץ ראשם ובכיפוף גבם עד לקניעתם המוחלטת באפלת הסוליות. הו נקמה, רק בשביל הסיפור הזה אפשר לפעמים להתאהב בך. זה יצחק זוהר. איזה יופי. אגב, הוא המציא פטנט שהציל לי את הרגל והציל לה... לא, לנאצים גם, כן? והוא היה מאוד גאה בפטנט הזה, והוא הציע את זה לצבא הישראלי, והצבא הישראלי לא קיבל את זה. הוא פרסם הודעה בעיתון אורתופדיה בינלאומי, שהצבא הראשון שיקבל את זה, יקבל את זה בחצי מחיר. מי הצבא הראשון שרצה את זה? הגרמנים. עכשיו, עד לאותו רגע הוא לא נסע לגרמניה, הוא לא כמובן אכל דברים שיצרו אותם בגרמניה. הוא מגיע לגרמניה בגיל 70, חוטף את כיף לב בשדה התעופה ואומר להם, לא הרגתם אותי אז, לא תרגו אותי גם עכשיו, הוא חי עוד 20 שנה. נהדר. רק תדעו לכם שההומור השחור, פעם חשבתי שרק לדור שני מותר. אני ממש שמחה לראות שהאירוניה לא התאבדה, וזה בסדר גם לצחוק. תודה יוסי, רוני, על הקטע הזה. עכשיו, אתה גדלת במעברה, נכון? אחר כך כן. בשיקון מעורב, שאני אומרת מעורב, זה ניצולי שואה וותיקים ועולים חדשים, והשירים שלך באמת הם גשר בין מזרח למערב, נכון? כן. הרבה מן השירים. אז אנחנו עושים עכשיו את ממשיכים את המסע לשיר פטריוטי, שאגב, הערב הזה, אתם יודעים, הוא נקרא מעשה תלאים. ואני מוכן לספר לך, אני אעשה את זה בקיצור, יש לי ספר התנך של אמא, ושם אמא תופרת דגל, והיא תופרת את זה מלטס, ביידיש, תלאים תלאים. תלאים כי לא קונה, אצלנו לא קנו כשאפשר היה לקרוע סדין או חולצות, ואמא שלי הייתה תופרת, אבל היא התבאסה שזה הכל תלאים וקרעים ותלאים וכו', ואבא שלי תולה, וזה מה שהוא אומר, כל הארץ הזו ביידיש זה לטס מן לטס. וזה נורא סמלי, כי גרנו גם אנחנו בשכונה של זה לצד זה לצד זו וכהנה, עם הרבה קנאות צנאות וגם אהבות. אז אני רוצה לשמוע את השיר שלך שנורא מצדה איתו, ששיר פטריוטי. שיר פטריוטי. אני ערה כפיג'מה, אשתי רומניה, והבת שלנו היא הגנב מבגדד. אמא שלי ממשיכה להרתיח את הפרט והחידקל, אחותי למדה להכין פירושקי מאמו הרוסייה של בעלה. החבר שלנו, מרוקו סכין, תוקע מזלג מפלדה אנגלית בדק שנולד בחופי נורווגיה. כולנו פועלים מפוטרים שהורדו מפיגומי המגדל שרצינו לבנות בבבל. כולנו חניתות חלודות שדון קישוט העיף על תחנות הרוח. כולנו עדיין יורים בכוכבים מסנברי עיניים. רגע, לפני שהם נבלעים בשביל החלב. נהדר, כן. שיר נהדר. אגב, משהו מהשיר הזה שקושר אותי לאבא של ענת, תרגמו ספר שלי ליידיש, תורגמתי לכך וכך שפות, וישבנו בבית לויק ושאלו אותי, איך אתה רוצה שנקרא לספר? אמרתי, אני ערה כפיג'אמה. יכווין בין ערקר פיג'אמה, משהו מהסוג הזה. זה שם, זה יריעה, זה שם נהדר. כן. כן. זה כמו שאחי בשכונה היה קטן, הוא נורא שוויץ, שהוא יודע שלוש שפות, אבל הוא יודע שתי מילים בכל שפה. חודש דודומו, שכונה. האיצ'ה וטליל בטק. יופי, כן. זה נורא שוויץ. לא, זאת אומרת, היידיש הייתה השפה של המעברה. כן. איזה מעברה? חולון בת ים? חולון בת ים, כן. כמונו. השירים של רוני סומק נוגעים כמובן גם בטרגדיית השכול, האובדן, ההחמצה. גיבור אחד השירים שלך הוא נון, נון, פשוט נון, כן. שזה נשמע כמו בשבק, אבל הבנתי שמשפחתו לא רצתה ששמו יזכר, ואני מבקשת שיקרא את השיר הזה, מצבות נראות מרחוק, הוא
פוגע בלב, מה שנקרא. זה שיר שנקרא מרחוק נראות המצבות כלהקת חסידות, הוא מוקדש לנון, זה לבקשת המשפחה, כתבתי כמה שירים עליו, והשיר מספר את הסיפור הבא. מרחוק נראות המצבות כלהקת חסידות, או כלהק יונים שאילף תימני אחד, לטקס הפתיחה של המכבייה החמישית או השישית, בלילה, כשאפו יונים הביתה, ירה בהם נון אבנים והפיל 2-3. השמיים היו נקיים מכוכבים, קראו להם לנון, ג'ופלין או הנדריקס שניגן אז לאורך מגדל השמירה. בדרום תל אביב גסס חבר של נון, פסנתרן ג'אז, על הפטיפון קצרה בילי הולידי את החצאית ב5 סנטימטר. היא הייתה פוטוגנית מאוד באחד הרחובות ליד לוינסקי. אגב, איך אפשר לתרגם לעברית המילה ג'אנק? למה אני קושר את השאלה לבית קברות? אפשר היה לשאול אותה גם על מישהו אחר חי. לא. מוות במלחמה מסיע את הזיכרון חולה באמבולנס, אלונקות וסירנות. אם תהיה הזקת אמת, יושמעו צפירות עולות ויורדות. אחותו של נון באה לכאן בפעם השמינית באותה סמלה, שחור מבת סטן בגזרה מבליטה לה את עצמות הצוואר. אם כבר, צריך מגש כסף שיגישו לה בבקשה גם וודקה, שאפשר יהיה לשתות לזכר דף הנייר שהיה לו בגיל 14, עם שמות הבנות שהחלו להשתמש בחזייה. הייתי היחיד שידע על זה, עכשיו אני היחיד שיכול להיזכר בזה. שיר כואב אחר, כואב מאוד, הוא נקרא אוויר, יש לו גם ביצוע עיבוד מוזיקלי, ואני רוצה לשאול אותך מה הקשר לדוד גרוסמן. הקשר בשיר הזה, השיר מוקדש לבנו של דוד, של דוד אני גרוסמן. אני קראתי קינת גרוסמן, כן, על בנו דוד. על בנו דוד. אורי. כן, כן. ביום... קינת דוד, על בנו אורי. כן, קינת דוד, על בנו אורי. ביום ששמענו שאורי מת, אנחנו נסענו מיד לביתו של גרוסמן במבשר ציון, כי ידענו שלמחרת אנחנו צריכים לנסוע לאיטליה, והיינו שם והייתה אווירה טעונה מאוד. טסנו לאיטליה למחרת, הגענו לעיירה, כמו שאומרים, ציורית בתוסקנה, מונטה סן סבינו, ואחרי יומיים בבוקר יש שם בית קפה שנקרא קפה דלה לונה, באים כל האיטלקים המבוגרים, מחזיקים את העמודים הוורודים, זה עמודי הספורט של הסטמפה, קוראים אותם, והם מניחים את העמוד הראשון. ופתאום אני רואה בעמוד הראשון תמונה של דוד גרוסמן, בעמוד הראשון של הסטמפה. האיש שנסענו אליו, ידידי וגם ידידו של יוסי סוכרי, ז'אק ארביב, אני אומר לו, ז'אק, מה זה? אז הוא אומר לי, הם שמו בלסטמפה בעמוד הראשון את ההספד של גרוסמן. עכשיו, מה הוא אומר בהספד? הוא אומר לבן שלו, לאורי, אנחנו לא נשמע יותר את ג'וני קש ולא ולא ולא. יושב ז'אק ארביב, שהוא איש יקר, קורא את ההספד באיטלקית, כולם מניחים את עמודי הספורט של לסטמפה, ומקשיבים לז'אק, וכמובן כל משפט הוא גם מתרגם לי לעברית, כי האיטלקית שלי היא כמו של החבר שלך. שלוש מילים, משהו מהסוג הזה. ואני כותב... כן, אוקיי. ואני כותב שיר שאני קורא לו אוויר, אגב גרוסמן הוא הראשון שמבחין שזה בעצם סיכול אותיות של המילה אורי. המוטו, ולא נשמע אותך, ולא נשמע איתך את ג'וני קש, מתוך קינת דוד על בנו אורי גרוסמן. כל השורות הראשונות זה וריאציה על שורות של ג'וני קש. באמצע השמיים אני מצייר לך השמש, כמו זו שדפקה אור פטישים על ראשי פועלי מסילות הברזל בשיר של ג'וני קש. בשיר אחר סו עדיין מחכה שאביו יספר לו מה באמת קרה בחדר הלידה, ואמו של בילי ג'ו תגיד לו אל תיקח את האקדחים לעיר, והוא ייקח, לא מרוב אהבה לאבק השריפה. ואתה? אני מדמיין את הפגז שהביא לתגופך, את ידי אביך המזנקות בלילות בניסיון לתפוס רסיס אוויר, ואת האוויר שתמיד נשאר אוויר.
המלחמה נגמרה, אורי. העצים השרופים בקרמל מספרים לפסיכולוג היער על חולומם להיות ארזי הלבנון, על אחליה להידלג את הסתיו מחצב לחצב, ברות שוב רחוקה. מי שקרא לה פריז של המזרח התיכון, שכח לבנות בה גם הפעם שער ניצחון. רוני, תודה. תודה, אתה, תודה לרוני. רוני יורד, אבל מלאך הלילה שלו, זה שיר נפלא, עולה לבמה. רוני, תמשיך לחצוב במילים בשבילנו. אתה גם חוצב לנו בלב. תודה רבה שבאת. מיכל ואבי. מיכל ויינברג, אבי בנימין, המוזיקאי המכונן. תודה רבה. מלאך הלילה של רוני סומק.
תודה, תודה, את מרגשת, מיכל. סמל עמוס ניר, זיכרונו לברכה, אחיו של צביקה, נהרג במלחמת יום הכיפורים. אני מזמינה את צביקה לקרוא שניים מן השירים שכתב. אני מניח שרבים מכם מכירים את הסיפור. התרה גורלי ואני גיליתי שאחי נפל. לא הודיעו למשפחה, לא הודיעו לאף אחד. רק מכיוון שהייתי בבור, נציג מחלקת היסטוריה בחמ"ל רמטכ"ל, הגעתי לניירת, אני אקצר את התהליך, שבה התברר לי שאחי נפצע קשה, ואני לפי זה התחלתי לנסות לגלות את מה קרה איתו, ובסוף הערב ברבנות מצאתי תיק, פתחו לי תיק עם טלטל שחור ומשקפיים מרוסקים, ושאלו אותי זה שלו, אמרתי כן. זה היה בערך 12 שעות מאז שהתחלתי לחפש, ואז התעוררה בעיה, שאלה קשה מאוד. אמרו לי אוקיי, לך הביתה, אשתי פה, אשתי הצעירה אז, לך תלך לאשתך, בבוקר תבוא משלחת, כי לא באים בלילה. ואחר כך תצטרף. אני אמרתי, זה לא עולה על דעתי ללכת עכשיו הביתה לאשתי ולישון, או לנסות לישון, כשהוריי מחכים. מחכים לבשורה, במשמעות החיובית כמובן. והיה על זה ויכוח גדול מאוד, ובסופו של דבר עליתי לרמטכ"ל לדעדו, והוא אישר לי לקחת שני סגני אלופים שמוכנים להתנדב, ואת הרופא, ולעבור דרך הרופא האישי של אמא שלי. אמא שלי הייתה ניצולת שואה, אושוויץ, שטוטהוף וכל זה בזה. אבא שלי היה מגויס בכפייה לצבא ההונגרי. עברו דברים קשים מאוד. אני לפעמים כשאני חושב אחורה אני מתייסר על כך שחשבתי כל היום רק על אמא שלי. למעשה כשאני נזכר אחורה אני לא חשבתי על אבא שלי. אבא שלי הקצין משטרה, רב פקד במשטרה, אמא שלי הייתה זו שתמיד היינו צריכים לדאוג לה, בטראומה או פוסט טראומה או אני לא יודע מה, של השואה. ובאמת כל היום חשבתי איך אני הולך לבשר את זה לאמא שלי. עברנו דרך הרופא של המשפחה, וכשסיפרתי לו הוא נכנס להיסטריה, הוא אומר אני נותן לה כדורים, אני מטפל בה בגלל סיוטים, כל מיני דברים כאלה ואחרים, אני לא יכול ללכת איתכם. זה היה רגע שאיבדתי את השיווי המשקל שלי, זה היה הרגע היחידי באותו יום. נתנו לו סטירת לחי, על השולחן היה בקבוק קריסטל כזה שפעם היו שמים שרי אם אתם זוכרים, פתחנו לו בכוח את הפה, הכנסנו לו את כל מה שהיה בתוך הבקבוק, אשתו צורחת, גררנו אותו בוכה אלינו לדירה, אמא שלי פתחה את הדלת ראשונה ואמרה לי תגיד לי שהוא פצוע. למעשה אני הבאתי את הבשורה. וזה רגע או יום שאני חושב עליו פעמים רבות.
ואחד השירים שלי בספר השיר האוטו, נין אתם, יש פה את התמונה של אחי ביקשו ממני, אז אולי ראיתם קודם את החיים. שהשיר קרוי בשורה, ורוני בזמנו כשקיבל את הספר, זה השיר שהוא בגלי צהל קרא והתרשם. הוא לפעמים עושה שיווק לא רע, כן, עם שיר כזה. עכשיו זה שיר שבאיזשהו מקום אני משחק במרכאות, גם על שיר שרחל, רחל, שקוראי יום בשורה, אני לא יודע אם אתם מכירים אותו, שנפתח ואומר, אך אני לא עווה בשורת גאולה, אם מפי מצורה היא תבוא. הטהור יבשר וגאל הטהור, והסיפור התנ"ך הידוע, שמי שבעצם בא לספר לעם שהמצור של האשורים מסתיים, זה ארבעה מצורעים שזרקו אותם מחוץ למחנה. ואני הרגשתי כמצורע, ולמעשה הפכתי להיות מצורע, אפילו מצורע משפחתי במידה רבה. אז אני אקרא את השיר. נפלה עליי צרעת לאחר הבשורה. באחת נפרמו בגדיי, שערותיי, חלקות אורי נוגעו ממבטיה המצורעים של אמי ומשתיקתו ההלומה של אבי. אני האח שהביא את הבשורה, הבכור על הצעיר. מחוץ למחנה גורשתי אל מושבת מצורעים. ולא נשלח נביא ולא בא רופא, אור או נפש לעצור רציאת הצרעת בצער בשרי. זה בעצם מה שהרגשתי כאח שנים רבות, ולא יכולתי לבוא בטענה להוריי שהם רואים בי מצורה, כי אני נשארתי בחיים, כי אני הייתי זה שהיה צריך לדאוג לאח הקטן, ולא, כמו ששמרתי עליו כל חיי, ולא לתת לו ללכת לקרב. חלם, אחד מן השירים שלו, אחד מן השירים, חלם על מות אחיו. זה שיר כמעט מיסטי, זה מיסטי. אתה מוכן לקרוא לנו אותו? חלום חיי. אי אפשר, אדם לא יכול לחיות מבלי שהוא פתאום מרגיש שיש תופעות מסוימות שאין לו הסבר עליהן. אני לא מאמין במיסטיקה, אבל גם אני עברתי כמה פעמים בחיי תופעות, ואני לא אפרט פה, שאין להם הסבר. אם מישהו אחר נהרג במקומך, כי התחלפת איתו, אז אתה, אין לך הסבר למה זה קרה, נכון? אחד הדברים הוא, שבאמצע המלחמה, הייתי, אחרי שלושה ימי חוסר שינה, קופץ הביתה, לישון כמה שעות. את רוצה לספר את זה, דליה? ולילה אחד, אני מתעורר מזיע כולי, וכזה נרגש, ודליה שואלת אותי, מה קרה? אז אני אומר לה, אני חלמתי על עמוס, שהוא שוכב, פצוע, קשה, בראש, בעיר, והוא קורא לי. עכשיו, זרקתי את החלום הזה לירכתי המוח, כי לחמו בסיני, במדבר, ברמת הגולן, איזה עיר? בסופו של דבר, הוא נהרג בקרב בעיר סואץ, והוא נהרג מצליפה בראש. וזה דבר שאתה אומר לעצמך, אם הייתי יודע שיש בזה אמת, הרי אני הייתי לוקח טנק ומגיע ומושך אותו החוצה. אבל העליתי את זה לכתב בשיר קצר. חלום חיי. זה מוקרן או שאני צריך להסתובב? חלמתי, אחי הצעיר, לבוש מדי צבא, שרוע על גבו, בינות לבניינים הרוסים. דם ניגר מראשו. הוא קורא לי לעזרה. אני רחוק. התעוררתי שטוף זהה. לאחר מספר ימים גיליתי, ישנם חלומות שמתגשמים. תודה רבה.
מה? צביקה, זו הפתעה. זה באמת השמעת, אני לא אהיה פומפוזית, זה לא הערב, השמעת בכורה. אבי בנימין הלחין את השיר הזה, צביקה לא יודע, פעם ראשונה, את חלום חיי של צביקה ניר, ומיכל תשיר, זה בשבילך. תודה רבה. צביקה יקב, הלחנת השיר זה מחווה בהתנדבות ממני. לבניינים הרוסים דם ניגר מראשו רודיה קוסלובסקי יקרא את מילותיו של חנוך לוין. אנחנו לקראת סיום, אחר כך יונה. תשארו. אבי היקר, כשתעמוד על קברי זקן ועייף ומאוד ערירי, ותראה איך טומנים את גופי באפר, ואתה עומד מעליי, אבי, אל תעמוד אז גאה כל כך, ואל תזקוף את ראשך, אבי. נשארנו עכשיו בשר מול בשר, וזהו הזמן לבכות, אבי. אז תן לעיניך לבכות על עיניי, ואל תחריש למען כבודי. דבר מה שהיה חשוב מכבוד מוטל עכשיו לרגליך, אבי. ואל תאמר שהקרבת קורבן, כי מי שהקריב הייתי אני. ואל תדבר עוד מילים גבוהות, כי אני כבר מאוד נמוך, אבי. אבי היקר, כשתעמוד על קברי, זקן ועייף, ומאוד ערירי, ותראה איך טומנים את גופי באפר, בקש אז ממני סליחה, אבי. מתוך עשיו של מאיר שלו. אתה יודע כמה ימי זיכרון יש למשפחה הזו בשנה? יום הזיכרון של המדינה, ויום הזיכרון של החטיבה, ויום הזיכרון של היחידה ושל הפיקוד, ושל בית הספר ושל הכפר, שלא נשתעמם אפילו לרגע. והימי זיכרון שלי, מה איתם? היום שהוא נולד, היום שהוא נפל, היום שראיתי אותו בפעם האחרונה,
ומה עם רגע הזיכרון כשאתה עובר על יד עץ שהוא נפל ממנו כשהיה בן שש, והדקה דומיה כשאתה רואה ברחוב מישהו שלמד איתו בכיתה, ושניית זיכרון בגלל מישהו בלונדיני כמוהו, והמקומות, כמה שזה נדוש וכמה שזה נורא. זה לא רק הקבר, זה גם האנדרטה של הכפר, והאנדרטה של החטיבה, והאנדרטה של הפיקוד, וגלעד פה וגלעד שם, והלוח זיכרון בבית הספר. חוץ מזה יש את המקום ששם הוא נהרג, שבארץ הזו זה אף פעם לא רחוק מדי מהבית, ויש את המקום ליד השולחן, וכשאוכרים את השולחן אתה תמיד חושב אם לשים גם את הצלחת שלו. וכששואלים אותך במשרד ממשלתי כמה ילדים יש לך, מה לענות, שניים או שלושה? דוקטור יונה סידרר איבדה את שני אחיה באותה מלחמה, מלחמת יום כיפור. תודה יונה שבאת, בבקשה. צביקה העיר בי כמה דברים שלא תכננתי להגיד, אבל עכשיו. אמי בגיל 18 עלתה עם סרטיפיקט ארצה ששלחה לה אחותה הגדולה ממנה. אמם כבר הייתה אישה חולה, היא כבר הרגישה 38 שהדברים לא יהיו פה טובים. שלושת אחיהם ומשפחותיהם לא שרדו. אמי בנתה משפחה עם אבי, הוא עמד על זה שזה יהיה בקבוצה, משמר השרון, שם גדלנו שלושתנו, משפחה מאושרת. בניגוד למה שיש כאלה שמנסים לספר לכם, היינו משפחה מאושרת. טלי, נפתלי, בשירות הצבאי, קודם היה בקורס טייס, אחר כך עבר לשריון, הוא נפצע על שפת התעלה במלחמת ההתשה, כשיהודה ויינר, אחיו של אהוד מנור, נהרג. הם היו חברים טובים, טלי ויהודה. ואמא אמרה, כמו שכב בבאר שבע, שזה היה כבר איזה ספתח, פרביו למה שיקרה אחר כך. וטלי אשי, אחינו, אשר, גם כן קודם קורס טייס, ואחר כך, איך הוא אמר, טלי, עבר אותי עוד שלב בקורס, הגיע לשריון, קצין בסדיר, והנורא, שניהם היו נעדרים אחרי מלחמת יום כיפור. ולפני כן בקיבוץ הייתה משפחה של ניצולי שואה, אלתרמן, ובנם זאביק, אחי, בן כיתה של טלי, הוא נהרג במבצע קרמה. ואני זוכרת את חנקה, ניצולת השואה, אומרת, טוב שיש לי קבר שהוא לא נהדר. ואנחנו אחר כך ידענו חודשים אחדים מה זה להיות נהדר. הצבא לקח אותנו לשפת הסואץ, ראינו שאין מי שמתחבא בשום מקום שם. חזרו השבועים ממצרים גם. בסופו של דבר זיהו מה שזיהו, והם הובאו שניהם לקבורה במשמר השרון. אמי אמרה פעם שיום הולדת של טלי, היא אמרה לאבא בחדר השינה, היום יום הולדת של טלי, והוא פרץ בבכי היסטרי כזה, שיותר היא לא הזכירה את זה. אני אקרא קטע ממכתב שכתב טלי לחברתו דורית במאי 1973. קניתי לך ספר במתנה, ולא ידעתי כיצד להגיש לך אותו, אם בכלל. חשבתי לכתוב לך שיר קצר, אבל חשבתי שבעצם חבל להגיש שיר שלי עם שיר של אלכסנדר פן. אצלו הסהר נשרף, הנהר גואש, השמש מתלקחת והדם מותז לרסיסים בשלג. אצלי זורם בשלווה העולם, כל העולם,
והשאלה העיקרית היא, יהיה או לא יהיה. לכן סיכמתי לדחוק את השיר שלי לזמן מאוחר יותר. תפסיקי לא להאמין. בקשר לגעגועים, גם אם הייתי יודע לכתוב שירים, לא הייתי יכול לתאר. אבל בעצם אני מקווה שאת מרגישה כמוני, להתראות נפתלי. אני יכולה להוסיף שאותה דורית, כמו שאמר לי פעם פסיכולוג אחד, would have been sister in law, ואנחנו חברות הכי קרובות, הקימה משפחה, ילדים, כיום נכדים, חברות הכי קרובות עד היום. ועכשיו שיר שאני כתבתי באוקטובר, ערב סוכות 2017. פני אחי וקולם. מה אני רואה בפניהם? מה אני רואה בפניי במראה? השתקפות של פניהם, שפתיים, חיוך, עיניים, שיער, דומים, לא דומים, יפים כשחקני קולנוע. מה אני שומעת בקולם? אשי מחכה את הלמת הרכה של אמא, פז'זת. טלי מחייך, עונה במילה אחת על שאלתי. מה החסר באובדנם שקיים אחרי 44 שנים, כבר יותר? מה היו אומרים היום? מה היו עושים היום? איך היו נראים היום? שאלות נישאות בחלל שאין להן מענה. מה החי? מה פניהם? מה קולם? נראים ואינם נשמעים. עד כאן. תודה וחיבוק גדול. לא, בלתי נתפס. זהו, אנחנו לקראת סוף. אם אני רוצה ככה, אתם יודעים, אתי אילסום נרצחה באושוויץ בת 27, בגיל 27, אישה צעירה עצמאית יוצאת דופן שהתגוררה באמסטרדם בזמן הכיבוש הנאצי. 40 שנה המתינו היומנים הכמוסים והמוסתרים שלה עד שנמצאו ונאגדו לספר שנקרא השמיים שבתוכי, שתורגם ל-23 שפות. היא מביאה ביומנים לא עדות מלחמה, כמו הפוך, התעוררות רוחנית בזמנים קשים, באמת תופת, התעוררות אינטלקטואלית, המון אהבה ליופי, לאסתטיקה, לאומנות, ואמון בנפש האדם שהיה בה. היא כל כך האמינה באנשים. יתרה מזלה של אילסום לחיות בתקופה הנוראית הזו בהולנד. האדם הוא אדון לגורלו? זו אמירה פזיזה מדי, היא אמרה. נכון לומר שהאדם הוא שקובע בעצמו את היחס שלו לגורלו. מילים שהן כמו רטייה על פצע. אני מזמינה את ענת עצמון לקרוא קטע קטן מתוך השמיים שבתוכי, ואחר כך אבי ומיכל ינגנו ואנחנו נשיר את כולנו זקוקים לחסד. כשקיבלתי את הטקסט, קראתי אותו והרגשתי שהמילים האלה שנכתבו אז יכולים גם להתאים בצורה מסוימת גם למה שאנחנו עוברים. כך הרגשתי. אלוהים, אלה זמנים קשים מדי לאנשים פגיעים כמוני. אני יודעת שעוד יבואו זמנים אחרים, זמנים אנושיים. אני רוצה כל כך להישאר בחיים כדי שאוכל להעניק לאחרים את כל הרגשות האנושיים הנשמרים בתוכי, למרות כל מה שעובר עליי יום יום. ואין דרך אחרת להתכונן לקראת הזמנים החדשים, אלא בליבנו. ואי שם בתוכי מצויים אור וכוח ואהבה שאינם מותירים מקום למרירות. אני רוצה כל כך להישאר בחיים, לתת יד לבניין הזמנים החדשים, לתרום את העוצמה שבי, כי אין לי ספק שזמנים חדשים יבואו. הרי אני חשה שהם גדלים בתוכי מיום ליום. זאת הייתה פחות.
פחות או יותר תפילתי הבוקר. בלי לתכנן או להתכונן, קראתי על ברכאי, על המחצלת הקשה בחדר האמבטיה, והדמעות זלגו עלי חיי. ואני מרגישה שבזכות התפילה הזאת הצלחתי לעבור את היום. תודה רבה. קמצוץ של אופטימיות, וזה החסד שאנחנו באמת זקוקים לו כולנו. מילים של נתן זך, אבי ומיכל ואנחנו, ולאחר מכן התקווה בליווי של מגילת העצמאות. תישארו עוד דקה, ותודה, תודה לכל מי שהשתתף, מי שהגיע, ושיהיו ימים טובים יותר. כולנו זקוקים לחסד. כולנו זקוקים לחסד. כולנו זקוקים למגע. לרכוש חום לא בכסף, לרכוש מתוך מגע. לתת בלי לרצות לקחת, ולא מתוך הרגל. כמו שמש שזורחת, כמו צל אשר נופל, בואי ואראה לך מקום שבו עוד אפשר לנשום. לתת רק מעטים יודעים איך. צריך ללמוד כעת שהאושר לא מחייך, שמה שניתן אי פעם לא יילקח לעולם, שיש בכל זה טעם, גם כשהטעם טעם, בואי ואראה לך מקום שבו עוד מאיר אור מגילת העצמאות.
היא תלווה אותנו במנגינת הלב, מה שנקרא. תודה רבה לברדה.